מוזמנת לדבר נילי נאורי, יושבת ראש ישראל פוראבר. Our next speaker is our dear friend, attorney Nili Naori, chairwoman of Israel Forever. כשמנחם בגין היה בקמפ דיוויד כדי לחתום על הסכם שלום מול מצרים, כמה דקות לפני הטקס, קרטר ניגש אליו ואמר לו, מר בגין, אנחנו רק נוסיף סעיף קטן על הסטטוס של ירושלים, עליו הצדדים ידברו בעתיד. אין בעיה, אמר בגין, תן לי רק 5 דקות. בסדר גמור, אמר קרטר, אבל למה 5 דקות? זה הזמן שאני זקוק לו כדי לארוז ולעזוב. היום אנחנו באנו לכאן עם אותה עמדה. לא מדברים על הסטטוס של ירושלים, כי אין ויתור על לב ליבו של העם היהודי. מי שמתיימר היום להיות ראש ממשלת מדינת ישראל, ומי שמכנה את עצמו ראש ממשלה ברוטציה, אינם זכאים להתפשר על ירושלים, כי ירושלים לא שייכת להם. היא שייכת לאבות אבותינו שכבר אינם בחיים, שבמשך 2000 שנות גלות חלמו על ירושלים, חזרו על השבועה אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, פנו לכיוון ירושלים בכל יום, בכל תפילה ומכל ארצות תבל. ירושלים שייכת לצאצאי צאצאינו שטרם נולדו. היא שייכת לעם היהודי כולו, גם ליהודים שטרם שבו לארצם. ואין לאף אחד מנדט לוותר עליה. הבעיה היא שהיום יש כאלה שכבר לא פונים לכיוון ירושלים. הם פונים לכיוון אוסלו בנוסטלגיה. הם פונים לכיוון וושינגטון עם תסביך נחיתות. הם פונים לכיוון רמאללה בחרדה ובכניעה. ומה אומרים בוושינגטון? שיפתחו את הקונסוליה גם ללא הסכמתה של מדינת ישראל. ומה אומרים ברמאללה? שרואים בפתיחת קונסוליה זו גרעין השגרירות העתידית של מדינת פלסטין כשתקום. המטרה של וושינגטון ורמאללה ברורה. הקמת מדינת טרור בתוך גבולנו, עם ירושלים שוב מחולקת כבירת פלסטין חס ושלום. ואנחנו כאן כדי להגיד, לא תקום מדינת פלסטין לעולם, לא תחולק ירושלים לעולם, כי העם היהודי הוא הריבון הבלעדי בארץ ישראל ובירושלים בירתו בפרט. היום בנט התקפל בעניין ההתיישבות. הוא התקפל גם בעניין הקונסוליה. אלא אם כן כל העם היהודי יצא לרחובות ויצעק באופן ברור שלא נאפשר זאת, כי אין ויתורים על ירושלים. תרשו לי להגיד כמה מילים בצרפתית. Alors que nous et nos ancêtres avons prié durant 2000 ans d'exil en nous tournant vers Jérusalem, alors qu'à la fin de chaque seder, nous formulions le vœu l'an prochain à Jérusalem. Certains ici en Israël, et entre autres ceux qui prétendent être Premier ministre et Premier ministre en rotation, ne se tournent plus vers Jérusalem. Ils se tournent vers Oslo avec nostalgie, ils se tournent vers Washington avec un complexe d'infériorité, ils se tournent vers Ramallah avec crainte et soumission. Or, nous sommes montés ici en Israël par amour pour Jérusalem, pour notre Jérusalem éternelle et indivisible, et nous ne laisserons personne poser les jalons de sa division. Nous sommes ici pour scander non à l'ouverture d'un consulat pour la population ennemie, non à la division de facto de Jérusalem. Anachnu banu lekan כדי להזכיר לביידן, לבלינקן, לבנט, ללפיד, לכל אלה בעמנו ששכחו את האמת האחת והיחידה. ירושלים היא עיר הבירה הנצרית והבלתי ניתנת לחלוקה של העם היהודי ושל העם היהודי בלבד.
ואסיים עם דבריו של אורי צבי גרינברג. אמת אחת ולא שתיים, כשמש אחת וכשאין שתי ירושלים. למען ירושלים לא נשקוט. תודה לנילי, הלוחמת הבלתי נלאית.